אתם בעלי עסק קטן או בינוני ולא יודעים איך להגיע לחשיפה מול לקוחות חדשים? מחפשים את הכלים שיעזרו לכם לפרסם את העסק ברשתות החברתיות? הייתם רוצים שלעסק שלכם יהיה אתר, אבל איך עושים את זה? שלום, שמי קרן חיים. ואני דוד מינסקי. שנים שאנחנו עוסקים בשיווק באינטרנט, ובכל מקום שאליו אנחנו פונים, אנחנו רואים שעסקים קטנים נופלים בין הכיסאות, ואין להם באמת את הכלים המתאימים בכדי לשווק את עצמם אונליין. בנוסף, בעלי מקצוע חיצוניים דורשים מהם המון כסף כדי לשווק אותם, ולרוב משאירים אותם ללא תזרים מזומנים וללא תוצאות. גם אתם יכולים להזדהות עם זה? בדיוק בגלל זה החלטנו שנינו להקים את לידרים. לידרים היא הפלטפורמה הייחודית שמיועדת לעסקים קטנים, עסקים בינוניים ולאלו שעובדים מהבית. היא מספקת את כל המידע והכלים היישומיים שכל עסק קטן צריך על מנת למצב את עצמו אונליין, לייצר לידים לעסק שלו ולהגדיל הכנסה, וכל זאת בעצמו. לידרים היא לא עוד פלטפורמה, היא בית לכל עסק קטן שמחפש חשיפה ללקוחות חדשים ולא יודע איך, וגם אין לו את התקציב לשלם לבעלי מקצוע שיעשו זאת עבורו. לידרים היא קהילה של עסקים בדיוק כמוכם. אנחנו וכל הקהילה כאן נמצאים כדי לעזור, ללמד ולתמוך אחד בשני, ולקבל את כל הידע והכלים הדרושים לנו כדי להצליח. מה מקבלים החברים בלידרים? בכל שבוע נגיש לכם וובינר לייב חדש שבו תקבלו כלים מגוונים שיעזרו לכם לבנות את העסק שלכם אונליין צעד אחר צעד. תלמדו שיטות חדשות ויעילות על איך למתג, לפרסם ולהיראות מול אלפי לקוחות חדשים. פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, בלוגים, כל אלו ועוד יהפכו להיות מזרים לכם לחלק בלתי נפרד מהעסק שלכם. בלידרים תוכלו לצפות בשיעורים מוקלטים בזמנכם החופשי, בכל נושא שתבחרו ממגוון השיטות והכלים שקיימים. תקבלו מאיתנו עדכונים במייל על כל מאמר ווידאו חדש שהתווספו לספרייה שלנו. אצלנו בלידרים, החברים מקבלים את כל הכלים אותם הם צריכים כדי לנהל את העסק שלהם. מערכת ניהול לקוחות, מערכת לבניית דפי נחיתה, ומערכת לניהול שליחת המיילים לרשימת התפוצה. וכמובן גם הדרכות על השימוש בכלים הללו. אז בואו להיות חלק מקהילת לידרים, שמורכבת מבעלי עסקים בדיוק כמוכם. תשאלו כל שאלה, התייעצו עם המומחים שלנו ועם החברים בקהילה. תתפלאו לדעת, אבל הם אלו שלרוב יספקו לכם את התשובות אותם אתם מחפשים. הצטרפו אלינו עוד היום וקחו חלק במהפכה שתהפוך אתכם, בעלי העסקים הקטנים, ללידרים.